דור בית של חוזה משנה מחנימור. רבי עקיבא אומר, סחוג וקלות ראש, מרגלין את האדם בערווה. חלפו קטינקי עוד המקרים, בבדיק אחד המקונה, פשוטה סימצ'קה. סבוק, אוכלה שמרשו אמור, עוד מי גם דמשו. מסורת, סייג לתורה. מעשרות, סייג לעושר. נדרים, סייג לפרשות, סייג לחכמה, שתיקה. פרוים תרמקים עוד דורים או, צ'אנחיל דורים או, כי סייג צ'וואי, זבור קרדן. אגרשדין. אגרשדין, שלום נגלתי. פרימנטי. חוש. איקז מרנקי חוזיר. מעשרות, סייג לעושר. איקס חוזר, הפויניש משנה הביון, מחוי כאגם מגון. דולי צ'וואי מעשר, בו יד סייג, סייג צ'וואי, רבי חוזר. רבים שוגים, חושבים שהעושר הוא כתוצד מהחיסכון וקומץ. עולמו מגון, אולי מגון, כאגם הפול ג'אם, כולם אגר, מה בו עם משהו. עולמו מגון, כי בחי שם, בחי שם, כאגם מה חוד פול ג'אם, כולם אגר, מה בו עם משהו מה. והפזרנות היא הגורם למיעוט העושר. לכי הגמר חוזר פרו אלי זה מאגר, אדם בו אלי משוק, הוא אלי מכונם חי. ברי ואחיווה מדגיש שהדברים הפוכים בתכלית. רבי אחיווה מגיד נעברות, דווקא, תולקה, ההוצאה הפרשה לצורך מעשר, היא תשמור עד על הקיים. תו מעשר מתי, שהמי מעשרי, תו, צ'קי, תו דורי, דס מגלה. פוינט, דה? מעשר דאות, דינק סחרניאז. דה. המון מעשרי כדודי, דו שקטע שירסת מקלה. דה. אגר נדודי, נאמרו. אמין. אני אומרת, בוא שקוראים, מעשר, עושר מגיע, אגב מעשר תהי בוי משי, את ניתק. את ניתק. מעשר את זה, כי אתה חוזר, האם אתה חושב, יגום תוזרר למדר, נמבני, כמותו נמבני. פרימייר, אז עושים יופתי, סעצום בורדיים, סעצום כמו שמרסה, אם לא סעצום מרסה. פרימייתי. מדרש שמואל מביא על הדרך הדרש. מקום נוסף לכן, שהמעשרות סייג לעושר. נאמר בתחילה, יהיה צלחה על ידי מניחה. דהיינו, שכת ברוך הוא, כמו יכול מתהלך עם האדם והוא כמו עצר שלום. שם שהצלב לכם יכול עושה כך, כל כך האדם עושה. ככה שברוך הוא נוהג עם אדם, בדיוק כפי שהאדם נוהג. חלפים תראה במקיא אדם בו היה דונה. מעשרות סייג לעושר. זבור, מחוי כאגר. עושר שמאגר, מעשרתי. אני אמרתי, תשובה. השם צלחה על יד ימיניך, סוי השם בולטו אסתק. ולמדתי. של ברוך הוא כמי יכול מתהלך עם האדם והוא כמו עצר שלו. כבוד מה חוזר המסודים בו לא כתובים על המסודים. שואה, מה חוזר? מעשר מת ים. מעשר מת ים. אם כן, אם יד ימינו של האדם הוא שוטט אל האחרים כדי לעזור להם מכספו, הרי שגם יד הבורא משוטט אליו, ופתח עד פשוטו. שחקי מגון דאסי פראבד ודוד, שקופתם, דאסי פראבי, תלו אני אוקר שאני חמוד נעברה. רב סודי חוזר במעשר בה, בולו לא מדשי ושאר בו תבוא מתי נתרו קרה. פרימנטים. פרימנטים, תלו תלו מחפים ממקים, אותם בו אולי נקו נקים מהמעשר לא סודים, מה בישרם אישום, נברות. חמטרוש שווה חמטרוש, חנטרוש הגמה חוזיר, תורניך אורד באגר. חנטרוש נמונה מי אורד? פשנה. פצ'ק, תחומי ברגע, מברו. בלן נמצו. לכי חנטרוש המינה? מבר דורה. המכם מעשר, דאו שתגת מבר דורה. שם בול שלך. חליבה איתי. אוקיי. המחסיר נחסר, מנה שבע חכמים זל. מספרדים לנו מעשה, אבל אדם אחד שהיה עשיר. תראה, ברנקי יעודים בוי בודן בגון, בוי בודן. והייתה לו שדה שעשתה אלף קור. והיה אותו עשיר נוטל מאה קורים למעשר.
הוא מפריש בכל שנה ושנה, ככה זה כל ימי חייו. יאו דמיקי בדנקי, בואי בצ'ה. זה מדושתם. הר סולמי זה משום, הזור תום מתיה, גם הוא מתיה. לכן, דה פרסנית שאתה משום, סת תום משום. סת תום. סת תום נאמיני המי עודם מתיה, מעשר מתיה. תום אחרי שזנשא המי דגי נקר, יחל אבטן גזדק. יחל. כשחלה למות, קרא לבנו ואמר לו, בני, דה, שהשדה זה שאני מוריש לך, עושה בכל שנה ושנה אלף קורים. אני מורדן ותקי בשרש בג'נדדש, ואני סעתם פרסודה. סעתם פרסודה. ואני אמרוז, אלא אנחנו דבר בשמונה אלוהים, תוף יחתיה. טלפון דקי, רבי מורדכי מן חי אופתם. נהי, נהי. הוא מודם דרוב מישהו. אני לא יודע. אוקיי, בואו נחשב. אם אדם פתנגי ג'וני חלק ג'ון דדי ופתן, סעתם פורסודי. בטובה מי רוס מתיימה מזמינה. מה אהמי זמין? פחוידה בורדם, בערה בורדם. הוא עושה כל שנה ושנה אלף קורים. הזור תון מתה. פרימייר מגמדה. היזהר להקפיד להפריש מאה קורים. ברחזר בושי בו. צ'קימם בבורדם. סד טונה, יוסד קילה, פשיין חיבת בוריל בו. דברים תראו שמידה אותה איש ועמד הבן במקום בו, אם עובדה מנחי אופתק בסלד ג'ושה גיטקס. עשתה השדה אלף קורים כאשר הייתה עושה בחיה אבא, הבן הפריש ממנו מאה קורים. בשנה השנייה הסתכל וראה הבן שמעשר שמפרש הוא יותר מדי, והחליט שהשנה הוא מפחיד מעשר. יעשו לי אבל דודק, דודקי, סאטון איץ, תרם עולה, חודש, יג מיליון נגיטי. פרמייתי, אין גוף מול גוף. סולד יום, אינה קמקה. חפתו לפנצ'י. קמקה רק. לשנה הבא נבטא השדה והוציאה פחות בהירות, איסולו ג'עמי זמין, אבג'ו סאטון, דודק חוזיר, קם דודק. בסלט כסודק, קוראים לזה? אלה פסלת בורסודה. וכמה כך היה בשנה שלי אחריה, עד שבסוף יצא משדה ועשה הכל מהקורים. אם לא עוד אינסול, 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 בעדידה, סוד שחשו, אבג'וי, פרימייר, סאטון, דודק, יקטון דודק חוזר. מעשיר דודק, מעשיר. נבד פרצן, בלם חולדק, סאט פרצן מונדק חוזר. איבד, נו, דה פרצן מונדק. מה פשוט עושה במקומה? עושה צ'ווי. נקי תום מיליאנדה בואי בשינדה, עמוד דושת גטה, בואי נמתי. יפה נימא, לא תפרצו עליה. עוד שפרצו עליה. וזה סקדה שדבבלה את תושבי. לא, אני אומר לך, תימא, כבר. הוא מרשב, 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 הוא Ты дал до процента, все равно где ты был, Амина? Я 10 дал, в следующий год я должен поднять 110. Нет, Махилёк, нет. 11, нет, нет, дорогой. Бля, это должен больше дать, да? Оля, Амина, дот говорит, это шкур говорит, потому что мне грех озвел. Кам на что ты? Зелд мне хоть, зелд мне как массера. Эй, больше там чума, я ему гиповину вот такие. А массера, если поднимет, будет у него? А, куда раз? А. Если массер 20% сделает, значит, поднимется? Бомбегума. Массер, балет, чевай. Ты массер мне ты гради, чтобы мы больше его не мешали, никогда не мешали. Сохранять просто. Просто массер мне ты, испытайте меня. Ай, пули,
в эту барбоновете, болевете плата. Не обеднеешь. У вас не будет хватать. Не обеднеешь, как? Да. Да, но если гиб бокет, одам метана ходит, куда вы на гема сети, мы тебе бой грунте ход миллионер куне. Но мы ради этого делаю я, мы боим с мута. Да. Мы ходим карту, мы кит турам его. Это моя обязанность. Это моя обязанность. 10%, да. Сколько бы там еще нашли, 10% он должен быть. Да. А когда нарисовал другого ходил. Хафа, если не будет, тоже бам сатта до дразака. Смотря кому. Шумо хону дорин, хар ма мете 5000 моргж мете. Ако ходи, моргж мете чмо. Бо машини Ройс Ройс дорит. Мен ки ма авали карз омадам ба бутум мете ма. Как бы думите? Кайни мете, ага ходи ту пенсия мигри 1000 сум. 1000 сум буду не мерзе. Хурдан я ту потур. Ту потур. Я сам думаю, ки ба амина масел мете. Чувари мисли, ки аму сатим до деге, бе, ту не почувствуешь, что не хватает тебе. Да, да, да. Правильно говорит. Я не правильно говорю, я тоже говорю, я не говорю. Кто такой? Я переводчик. Я вот перевод правильно. Спасибо. Окей. Не, это серьезно, совершенно верно. Им бачей мне не чанс, а лбо анушна монт. И треба бы, хар маме дот, хар сам дот примерно дату, Хозяй, я мисол доди, як тон доди, он хлос. Шаму коробав, шело и вреш маасер, бегелаз кар, и тмади садеву. Бау кула мецло, голубушим, леваним, смехим. Хеш товаро фам данки, им баче, бой доди амича. Цой парад не пуштом дан, цой сфе пуштом дан. Цой сфе пуштом дан. Шадмо уждом дан. Омар лахем, кимудумели, шатем, смехим, בכללתי, יביא אשתו ויש עוד מוס אדו כי מנה חודוון דעד עודק. אמרו לו, לא, נסתער עליך כי אתה גרמת לך את כל הרעה הזאת, בחילוקו, ויש המין גם נגד תוכלת קדינה. שכה, מפני שהפלשת מעשר כראוי, תו מעשר נדודי. אינייק, תראה מי כי חוזיר, באו וראו, בן אדום מגון. בתחילה, כשבא שדה לדחלתך, היה בעל הבית, היית מת בעל הבית. תוי נקי עד לדגתי, תובה עם בעל הבית בדין בין בין. בוס בדי, לא דוד. תשובתם. נה בוי דוד. גוש גנה. בוס. תו בוס בדי. מה הוא רואה? כבי לא משמע, אבי לא בא. אכלתי לבוא לגנית. תוי, מה הכי חומר אליו אתה? תוי כדי אבטה על כעס. Hey, boy, you don't want to. So don't get free, but you get to that home over there. You show a whole mini, table whole mini. Don't be white, but I thank you. Throw you up, I'll be a note. Thank you, Johnny Kiman, to the middle of it to Balabad Buddhim. To Balabad Buddhim. Vacuum, but who are you, Queen? The one, Queen. Да, процент по кимети. Коен, правильно? Тромик, ходи ахшав. Лой фраш там масе калауи. На сак борху бала бай, ва то коен. Ходи ту на доди, худован бала бай. Шу так бор земли ту бай, ту коен жди. Ту ходи да процент ти, дике шам ли худо гита. Поне да? לכן קיבלת כמו שהיה מקבלי פעם הכהנים והרגענים. שכי כהנים יגוד דעת, דע פרצה מגרמון, כי חוזר, אם לא כהן הדור עמו, חוזר, מתים לבת שום מתים, פרימטי. חוזר, כי חוזר כהן בושה, ולמידות בושה, שכי דקורי בה כהן מירו, כהן לבי מירו. פייטו מידו זו זנת. פצ'ימו אני עדיל סתק תדה, רדוס. אה? אני פצ'ימו פרישי רדוס. רדוס. פקזי שמו, אני פרעב ג'י, תסם מנבד. תו, ועשיתי בזה דחור קרדי. בואו שיר. מחרד נקה את טוין זהים בה. תודידיק דד ותגש שול יקום שודק. שיר את שמות מזאת טן. עולה, מעשר גוספן שחברה, מולה יחוב וזנאיתי. מעשר גוספנה. גוספן גובות שחברה, וזנאיתי. יזיק. נה, נה, נה. נה, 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 נה,
Чхе броя на мне? Правильно. Чего ехе? О, Златислава. Чего ты мне танк? У меня на хозе, а завтра дорога. Садча броя? Не. У меня там есть хаты, бот ям ты. Я говорю, як ду, ну так я има, як ты хай май, дай броя, дай броя. Бо як ду, си, джо, ну да има, дай броя. Не больно. Когда все даешь, крупно. О, вы? Сад ты господин, что говорит Рабуку? Шмет, не дам хэтань. Хок. И так же он 100 тонн не хотел. Понимаете, слушай. Опять, шлюва мне не стенки, от мирта чевай, шмет, не зада, хок и лаха цель мокна. Я гом, ты сэкар не метона. Понимаете, не зада. Окей. Надарим сияк лефриша, лефришут. מודורים נדרים, נדר שווה, אדם נדר מפנה. נדר קרה, נכנס תק. נדר ש... מה יפלו מפנה, מה היא מפנה, מה היא טוב מפנה. פרימייתי, תרומי כנכנס תקים. פוסק תמוז נמוזת דלת שס. מלצי דלוש דמשי. לכן, נדרים נכנס תקי, אבל לא כאים יכוי כי תוכוזי יותר חודוש שווי אגר, מתורי תרבי ספורס ונדר. פרימייתי סמוס לצ'ק בורם. میخوای که تو خازیر پریمیر نه پریمیر نه من اپگا گوش نمیخورم میخوام چی ساعتی شوم ندر میکنم میخوای خودش شدم به آدم باید این دنیا دست شکنه اپوشتا اخور نه اخور افتا انوش نه زیز نزباید سه فریشود من میخوام که اینا جدا شوم من چوکن در کار دوگه ندر کن اوکی اینه با لگی یا لمیداد افرشود עדר לחד ידנדרים, מי חוי כאז, ג'דו שווי, הרי גנדה, הרי בד, מי חוי בולו ברואי, תוקה נדר, תוקה נדר, שווי, שום מגומה, מים לא ג'ונים, דיגי המננה מפרו, מים ג'נדרים, דיגי המננה מפושם, מים ג'נדרים, תתתתת, שטוב, מה חוזים מחמקי, המין דוניו עושה סודו חודם דעצמה, כאן מה. Как на определенное время или вообще? Навсегда. Вы можете сказать на определенное время, например, месяц не буду кушать мясо, например? Ну, что ты сделал ты? На зир же на определенное время. Не надо, зачем это делать? Я тебе дал, это пример дал. Ты не дал, не должен быть. Мы должны кушать, мы должны мясо кушать, все должно. Я тебе продаю, пример даю тебе. Мы приезжаем, адам, но дел... לא לעבור על דבר מסוים שנוכל בו, הרי זה אפשר לא לעמוד בקבלה שקיבל. חוזי, בגלל נדר בה תסמו ישתייד, מדע הזו מי תעבותם, מי תומע כולם אותם, נדר קרה, אם לא יעזרו עוד בו. שגעו, יש לה פעור די, שגעו. מה דינה אור לתעמודה, מה דבר, מה לא שעבוד, מה מידה פסון דן, פושון דן. מה אני מתראה מפוש דן? השבחי, מה מחמיה קשה. ואתם פשק כאילו, פשק פושון דן, פשק פושון דן, А мы даже опять же могли. Вы дали разрешение, да, да. Это невозможно. Нужно говорить, не для коры. Окей. У нас, когда еще не дали своего Адама, это химия мира, это царь Линдор, давка мне вот тот товар, Бог понищал. Эла, ла, ты, рацу, еще не дали мне товар, эха. Примерно Адам, я гуноме карде. Только мы не дали мне к нам. Дигя, а мы то не беру, мы. پویند ده؟ آه تو خازن این طرف به تو ندره کردی خود جانت میخری زیست میش پرام و ندره کرم به پتون شد یه بروکخ زی یه بروکخ پتون گواری اگر خازن تیم بالی اگر خازن تو یک گناه کردی غلطی دی باید به ندر کن که دیگه نمیکنم افته با تیم بالی دیگه هاشم به باید نه که تو که به همون گناه کردی تو ندر کن نیه دیگه هم به ندر کن کیش تو میخوایی که اگر سویتت به تو باشه اگر تی میش پرآوا ندر کردم به. حالا لیتیم نتصور شد و مدبار خیر و میلیت رخیک می نام ابرا این اقدا بود مگه در کار که آدم دیگه چیز ندر کنه. پری مهرمانه چه وای؟ شوی شب ما میدم که ما خود عرف را مگر پک ما خسته نمیتونم. پری میشه ده؟ OK من ندر میکنم شب دیگر آرام میکنم ما. پولی سمت ده؟ من میخوام که خوزیر باید دنیا خودشای درام ما. یکی ویشی کتور میشاید من بهتران خواستی ندر کنم کدوم من اخیر نسکر معصه شیوی یا خمیم زل على دم شید رگیر کبر بهتوش لشتو و غیر بکبر خوش شه اخیریم لیندو میکل اول آیاد
בתחום זה הייתה כוח גדולה, עד שנגנבה הפכה לסלול הטבע שני, ובלי שליטה היה נותן לברים וצורות, אפילו כאשר לא היה לו צורך בכך. היה עודם בגולם חיפו דאגי דוז מודאג, דוז. דוז מכם. חוש. צ'ק אימא בידו דוז מכולם. המחי מומחי קיר, צ'ק צ'ק מגרם. למדתי. תורשו הוא יכול לסידה כולם לבוא שגם מגיטק. דס אוקטקות דוז מקום. יום אחד החילו לתורר בו רגישי חלטה. יאי רוז, בי קרה הקיקו כמעט גוף שבחם שמו שלמה. שמו שלמה. וחשב לעצמו מה קורה הייתי, מה יהיה בסופי. אוכלם שמישהו, ותוקעי כולם מכולם. הלך האיש אל הרב, ושתה רפיו את בעתו, ושאל מה לעשות. ושאורו עומדק, הרוגו ומת שוקנו. למה גוי איתו, כי מה, אין בלח הלות שלו. הוא סבר שכהרב יתווה לו דרך תשובה מלאה, סוגפים, רחוקים, ולכרגע חוסד את הרובה, בו מיוקיתו אינתוקו, גושנשין, ואין נחור, אין נחור גופתה. נה, נסתגר, במקום אחר, אך לפעתים אמר, אמר, יש לי עצה בשבילך, תדור שלא תוציא דבר, שקל מפיך. דקונס גטו חולטה דוניחון לבני, תוכוני, תוכוני, אחרונה מיוחרה, אמן, שירוס, צען מגרם, נה. דמנגו, יקטן את דרגו, כי מנגי בטרוק נמזרה. ועומדי כימה, נוזי דקו, עובדה, עומדי כימה, בטרוק נגו יפתה. שתו את המקדם את המזד השני ואת זה. גנב חנקה, חנקה, אמר לו, הכל? זה הכל? מה שיש שהיה למחלה, תאמר, מה שידעתי, מה בחמקי, דוזי חלוש שם. אוקיי, אמר חפצון, יום אחד יצא שכנו מביתו, הפקידו בידו את הבית, את כל תכלתו. הגנב, משכבר הימין נוטל לבודו עם כל רכושיו עליו, כרגלו, מיום ימיים, הוא החל להתכונן כיצד יעביר לרשותו את האוצר שנפל לידו. יאיר, עוד מגון חמסו יש, בואו בכל תיכונו דוקים מהגוע נשאר מרום, העם יכונה בחרשים. דוזבא. או, הוא נזלו שעון דוזבא כולם. חי גוף פלון קרקים מנצ'חי חוזי נועה, בחולים כולם כשלו כולם ישב. אלא שלרגע החלפה מחשבה בראשו הרי בהרי, בעלי הבית יחזרו וישאלו אותי לאן נעלמה חפץ. ופתשתי גוף, אינו פגעי ביום גוף ואגר, אמר פוסנקי, צוי מנגני, מצ'י מגום. מנגום פתאום כחוז מנדרור לבגום פתא. ואני אהיה חייב לומר את האמת, לפני שנדרתי. לכן אם נעב לא נגנע, נגום מנגום פתאום לכולם. וגוף פוסנקי מנדרור לבגום מה, רימנתי. הרי לנו כי. ההשפעה של נדרים מרחקה אלא מעבר לתחום בו חל הנדר עצמו. ולדע אדם בתור המחיא ג'ון השחרר. בדיוני כתוב המחיא דורי, בטובה נפה מגעי, ג'ון תחר נדר כו, מה תגן כהורה למקולם, איכה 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 איכה. תדע, תומת אלא חוזי ג'ון התחרי. נדר דסתי נרוש תסלי. אה? הייסי נדר דלי נרוש און. תדעו שזנת. באמת מחייקי פה איך איזה חובה חזי. באמת מחייק חזי. נדר כו. אגן נכסתם, סצו דודו כפה הוא מתאמר לו זה. און סם סיבה לא רוזכת, אלי כמות... מנה, סם סיבה. אגן תומי חייד נסטייה שגנמות עומדם בה, אני מדיר את שם, מה חורב אתה? מדיר את שם. ריבונו שלום, אתה מה בוד פלום, צעת חזר. האם פעלו בי, אם פעלו גשודים? צעתם ג'גרם, יקולו צ'בה. יא ויזו, אני נזוונית. ז'וברי בפסטבת. זה עשתה לו פוגרם. תסי חודשיש. מחודש כפלימי לעולמות עומדם, ואגד נכס להם ילוקים את זה לעומדם, סעצו מלוך פה עומד שם. היי, היי, פגסה על צמח איזי. סעצו מה עומד שם זה. הרוז מחזי. ירוז פש מחזי. אבל תום ברכה סתכף, אבל נמצא טובה, אני נשמד, כי כסולדר, אני נשמד, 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 א